שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. והיום, שיעור גיאוגרפיה. יש לי פה אטלס. הנה מפה של העולם. אוקיי, הנה ברזיל. הנה ארצות הברית. הנה רוסיה. רוסיה זה המדינה הכי גדולה בשטח. יש לה הרבה הרבה שטח. ישראל זה פה כזה קטן שאפילו אין מקום לרשום את המילה ישראל. רשמו יוצ'ין. כזה קטן. תראו איזה גדול רוסיה. אבל הכי הרבה אנשים יש בסין. זה הצהוב. רוסיה זה פה הירוק, סין זה הצהוב. בסין יש הכי הרבה אנשים בעולם. איזה עוד מדינות גדולות יש? יש רוסיה, קנדה גם גדול, ברזיל גם, ארצות הברית, סין, אוסטרליה גם די גדולה. אוסטרליה זה גם מדינה והיא גם יבשת. היא כל כך גדולה שזה לא אי, זה יבשת שלמה. באוסטרליה יש קנגרו וכל מיני חיות שאין במקומות אחרים בגלל שהם מבודדים. נגיד החיה נולדה פה, היא לא יכלה לקפץ לחצות את האוקיינוס ולהגיע לסין ולהודו. אז החיות נשארו, יש חיות מיוחדות רק באוסטרליה. נגיד חיות שנולדו בסין הם קיפצו למונגוליה, לקזחסטן, לרוסיה, לכל המקומות. אז נגיד אריה יש בכל המקומות ודוב יש מלא מקומות, אבל קנגרו רק פה, רק באוסטרליה, כי אין לו לאן לקפוץ, כי זה מרוחק. אין פה יבשה שמקשרת. זה אי בעצם, זה היבשה נפרדת. שאם אתם אוהבים את מסי, אז זה פה בארגנטינה הוא נולד, ועכשיו הוא משחק בספרד, זה פה. פה זה ספרד, זה אירופה. אנחנו בעצם, ישראל פה, פה יש את סוריה, עיראק, ערב הסעודית, מצרים, לוב, כל המזרח התיכון, ופה זה אירופה, הנה אנגליה, הנה שוודיה, ופה איטליה ופורטוגל, זה אפריקה, כל זה, זה נקרא דרום אמריקה, זה מרכז אמריקה, וזה צפון אמריקה. בצפון אמריקה יש את קנדה, ארצות הברית ומקסיקו. במרכז אמריקה יש פה הרבה מדינות קטנות. הונדורס, ניקרגואה, קוסטריקה, פנמה. יש פה תעלת פנמה שמפרידה בין האוקיינוס האטלנטי לאוקיינוס השקט. ואנשים באים פה עם סירה, עם אונייה, והם עוברים מאוקיינוס לאוקיינוס. יש תעלה במדינה פנמה, יש פה תעלה. עכשיו זה חוסך, נגיד אם מישהו רוצה לנסוע מקולומביה לוונצואלה באונייה, אז פעם הוא היה צריך להקיף את כל דרום אמריקה בשייט. עכשיו הוא בא פה, עובר את פנמה ומגיע לפה. או שהוא ייקח מכונית וייסע פשוט, כי זה גם קרוב. עכשיו תראו, זה ארצות הברית וזה אלסקה. אלסקה היא חלק מארצות הברית. עכשיו, אם תשימו לב, העולם בגלל שהוא כדור, אז פה בעצם הקצה הזה, זה בעצם הקצה הזה, זה אותו מקום. אז רוסיה וארצות הברית כל כך רחוקות, אבל בעצם יש שטח באלסקה שהוא ממש קרוב לשטח של רוסיה. אז אפשר בעצם להגיע מרוסיה לארצות הברית בשייט של כמה קילומטרים. נגיד אם מישהו רוצה לטוס, זה יפן, אם מישהו רוצה לטוס מיפן למקסיקו, הוא לא יטוס את כל זה, הוא יטוס לכיוון ההוא, ופה הוא יוצא מפה, כמו בפאקמן, אתה יוצא פה, נכנס פה, בגלל שהכדור בעצם העולם הוא עגול. הנקודה הזאת זה הנקודה הזאת, זה אותו נקודה. ולסיום, הנה הודו, גם בהודו יש מלא אנשים, וגם בסין.
והנה איראן. איראן רוצה להרוס את ישראל, הנה. הם כבר הרסו את עיראק, את סוריה, את לבנון, את תימן. עושים בלגן עיראק, איראן אלה. אלה הכי מניאקים. ופה גם יש צפון קוריאה, גם הם לא נחמדים. יש להם טילים ונשק גרעיני. טוב, זה הכל להיום. בשיעור... שיעור מעניין של גיאוגרפיה. תמשיכו לראות סרטונים שלי, במיוחד את הסרטון עם הכי הרבה צפיות, שכבר הגיע ל-318,000 צפיות. אז תמשיכו לראות כל יום, גם אם ראיתם בעבר, תלחצו שוב, תיכנסו שוב ותראו, וזה יוסיף עוד צפייה, ותגידו לכל החברים לראות, וככה נגיע למיליונים. 318,000 צפיות כבר יש. אז תודה לכל מי שצופה, ותמשיכו במלאכה הקדושה. ולהתראות בסרטון הבא. ביי.